פעם היה פה כיסא נדנדה, היום נשאר כתם חלודה. אז אולי אתם יודעים שיש לכם אביזרים מתחתיים, ברגע שהם נרטבים, כתמי חלודה על הרצפה הם עשירים. ומי שהיה לו כתם כזה והוא ניסה עם כל דבר אפשרי לשפשף, הוא גילה שזה לא עזר בכלום וזה סתם מעייף. אז איך אני את החלודה העלמתי? על חלודה אאוט התארגנתי. חומר מצוין וחזק שאני הופתעתי מרמת האפקטיביות שלו. טיפ קטן לפני שמתחילים, שעובדים עם חומרים חזקים, אותם על בלטה צדדית, בודקים. אחרי שראיתי שהחומר עשה לבלטה נעים, מנערים ומפריצים. ואם תשימו לב טוב, אתם תראו שחלק גדול מהלכלוך נעלם מעצמו תוך איזה כמה דקות של השריה. אבל להשרות זה לא מספיק, אנחנו צריכים לקרצף. עדיף עם סקוטש שלא ישרוט לכם את המרצפות. אני מאוד אוהב את הסקוטש הזה, צד אחד חלק, צד אחד ברדק. ובגלל שזה חומר ניקוי חזק, לעטות כפפות ולהתחיל לעבוד. מומלץ לשפשף בתנועות מעגליות. רוב הכתמים הקטנים ירדו בנגלה אחת, אבל בגלל שזה כזה לכלוך גרנדיוזי קיצוני, זה לקח פעמיים, שלוש. פה זה כבר הנגלה השנייה, ובנגלה השלישית כלא היה. הגבתי הכל עם המטלית היבשה. אז לקרצף אני סיימתי, את הכתם הענקי הזה שהיה פה, זוכרים? לגמרי העלמתי. שמתי לכם קישור עם כל החומרים המומלצים בהם השתמשתי. מה אני אגיד לכם? זה פרקטי.